אני הדג נחש, אין לי שום חשד. לכן אתמול הלכתי וקניתי גם חדש. פורש עבור ברוך, בפורים ובגוף, הפרש חושש קצת. תראי איתו ששריה, יויו, עודרת ברנויה, פרויה. נכנסת לא מוזמנת, כמונסוס מטרויה. נפילות בדלת, אולי שוטרים, לא, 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 לא. זה כמה חברים, סטלנים, איזה כלים. הביאו גם את נינה, בחורה קצת מוזרה, אבל מחל פוזינה. כי רוח שיער, חיסלו את הקערה, עזבו את הדירה, ועברו. רק נינה נשארה, שבנאום יצאתי ממצב המתנה. בחורה שווה פיצוץ, אבל לא חתונה. אז רציתי להרשים אותה בסקליף מהסרטים, אבל חברים הגזרות שלי דרכו לי את הסמים. אוי תשמעי, אמרתי, אין הרבה ברירה. אני יכול רק להציע לה שתהיה קרה. היא אמרה לי, תראה גם עותם, שאת בנחת. את לא חזרתי לעוד ויש לי תולה בתחת. תולה בתחת, תולה בתחת. היא אמרה לי, יש לי תולה בתחת. אמרתי לה, תולה בתחת, איזה תולה בתחת? זה נעים נעשה שאני תמיד מסטול כזה. אני לא רוצה לא, לא רוצה לא להגיע לקצה. מה נעשה, מה נעשה שאני תמיד מסטול כזה והדור שלי יקום כזה. לא מוצא פה מאוד.